נעבור לאסון ברוסיה, מטוס עם 71 נוסעים התרסק, איש לא שרד, כתבתנו עדי דניאל, את עם הפרטים. כן, דנה, אסון כבד היום ברוסיה, 71 בני אדם נספו בהתרסקות של מטוס נוסעים שיצא ממוסקווה לכיוון העיר אורסק בגבול עם קזחסטן. דקות ספורות אחרי המראה עבד הקשר עם המטוס, הוא נעלם מהרדאר והתרסק בעיירה בקרבת מוסקווה. ברשויות ברוסיה מאשרים שבאמת אין ניצולים מהאסון הזה. וכרגע לא יודעים בעצם מה קרה, יכול להיות שמדובר בתנאי מזג אוויר שגרמו לתאונה ויכול להיות שמדובר בטעות אנוש. חשוב להגיד שבמשרד החוץ מדווחים היום שלא היה אף ישראלי על הטיסה הזאת. זה יכול להיות כן, גם יכול אירוע להיות טרור. שאולי אירוע טרור באמת. כרגע כבר היו דברים מעולם, כרגע האפשרות הזאת לא עלתה בעדכונים הראשונים. כן, בהחלט אסון תעופתי כבד, מן הסתם ימצאו את הקופסה השחורה ואז נדע פרטים נוספים על המקרה הזה. דווקא אני ראיתי פרסום שכל האופציות לגבי סיבת האירוע פתוחות והחקירה תחקור את כולם.